יאללה, טוב, תשמעי, אני אתייחס לזה כמו שאני מתייחס בדרך כלל לעצות וואקמה, שמגיעות לארץ לרוב יבשות, אפשר גם פה ושם לקבל אותם טריות, אבל אם יש לי עצות מקומיות, מי צריך את העצות האחרות? מה אתה מכין? ו... איך קוראים לזה? אני אגיד לך מה, אני עושה, אני משוגע, בעוונותיי, מכירה את זה בסטייקהאוסים בניו יורק, שאת אוכלת את הקרימי ספינאץ' הזה ליד הסטייקים? עם שמנת. אז אני מתייחס לזה כמו טרד מהים. אוקיי. פשוט עושה מזה טרד מהים, ואז אני רוצה עם קצת שום ודשי, וכן, שמנת ופרמז'ן, כי אני אוהב את זה. תתחיל איתי. ואז אני אשים ביצה, אנחנו נעשה ביצה עלומה. אבל שנעשה אותה אחרת, אני השתלמתי לפני המון שנים בארזק בסן סבסטיאן. והביצה שאני למדתי שם זה הביצה בתוך הניילון. אתה יודע לעשות את הביצה הזאת שאז יוצא כזה שביל של פירורי לחם וכמין? הם היו מגישים את זה בהמון ורסיות. עכשיו יצא לך לשם. אוקיי, עכשיו טוב. כן? כן. הם עושים את זה בהמון ורסיות, אנחנו נעשה את זה בוורסיה שאני מגיש את זה על... אני משוגע על ביצה אלומה שיושבת על טרד, נפתחת. אבל בוא נתחיל, למה אני מקשקש כל כך הרבה? אז חמה וככה בנדיבות, כי... אני חולה על שומן, את יודעת, אני זה תמיד... זה נקרא בנדיבות? אני, לא, אני אומר, הטבחים שלי אוקיי. תמיד אמרו לי, אתה כאילו אחד שנולדת בנולדת בנורמנדי או כאלה, שעם כל הכמויות חמה שאתה שם באוכל. טוב, אז אני מתחיל עם קרישה, שזה ספחל, סוג של בצל שאני משוגע עליו. מאיר, אפשר לקצוץ את זה? צריך, נגיד? את יכולה ממש גס, אני לא רוצה, אני רוצה שישאר לזה גוף, כן, את יכולה לעזור לי עם זה. אתה דווקא לביצים הלומות שאנחנו רוצים סף רתיחה, יש משהו נכון באינדוקציה, שאפשר לשמור על חום אחיד לאורך כל הדרך. נכון. וזה משהו שקשה לפעמים להשיג בגז. אני נותן לזה סוואט, אני אפילו אביא מכסה, כי את יודעת, כשעושים סוואט, הרבה יותר נכון לשים מכסה. בוא, אני אעשה לך סוואט, בוא את זה להזיע. זה בדיוק להזיע, אני אביא מכסה, ניתן אותו מלמעלה, והוא יעזור לנו לתת לקרישה להזיע, והתהליך יהיה הרבה יותר זריז. עכשיו אמרנו, הביצים, כמו שלמדתי בארזק, אז מה העניין? בדרך כלל לוקחים לביצה לאומה, פותחים ביצה, בדרך כלל אני אוהב לתוך קוקות, מים עם חומץ, קצת ערבוב, מוזגים בעדינות, כמה דקות והביצה מוכנה. שם הם לוקחים ועושים את זה בתוך ניילון. ואז זה שומר ונותן גוף יפהפה לביצה עצמה. הם עושים בניילון עם כל החלבון או שהם נפטרים מחל? עם הכל, okay. ועם טיפה חומץ בשקית עצמה, שגם, שוב, עוזר לגבש את החלבון okay. עצמו. מה שנעשה, נקח את האלכסונים של הניילון הנצמד, ופשוט נביא אותם למצב שזה עוטף את הביצה. מה שמגניב, שהוא עומד בטמפרטורה של המים ברתיחה. תראי רגע, אתה בא צמוד עד הסוף לחלבון? צמוד עד הסוף, אוקיי. בסדר? וסוגר אותו בצורה הזאת. אנחנו נעשה עכשיו כמה שקיות כאלה, ונוריד אותם בבת אחת לתוך הסיר, כי אנחנו רוצים שכל הביצים יהיו מוכנות באותו זמן, אז אני אניח את זה כרגע פה. לדבר הזה עכשיו, בשלב הזה, אני לא מוסיף את השום מההתחלה, כי הוא נשרף, אז אני לוקח ושם אותו עכשיו, בשלב הזה, גם לא את כל מה שיש לנו כאן, זה יותר מדי, כי אני, כמו טרד, אני משוגע על שום עם הטעמים האלה של, שמתחבר לי, ואופה, אני מתייחס לזה כמו טרד מהים. לוקח את הדבר הזה ושם אותו כאן, לא צריך יותר מדי. בשלב הזה אני גם רוצה שהעצות יקבלו עידוי, כי אני רוצה גם להוציא מהם מים. אתה יודע שזו אותה משפחה? השם העברי של הקרישה זה שום הקרש. טוב, יפה. אני יודעת שהיה חסר לך. היה חסר לי את העניין הזה, אבל טוב לדעת. איזה חלבונים יפים. איזה יופי, איזה כיף. באמת, זאת שיטה שמאוד נוחה לכל מי שחושש מלעשות את הביצים בצורה הקונבנציונלית. מניחה אותם פנימה. מניחה אותם פנימה, אנחנו ניתן להם 4 דקות, נוציא אותם לקירור, ואז נחמם אותם בהגשה שוב לרגע, נגזור ונגיש אותם. רגע, יש רק את החסת ים הטריה, נכון? בפנים, מבחינת עצות. לא, יש לנו פה עצות, את העצות שאת הבאת לי, כן. וקצצת. הן עובדות כרגע פה עם הקרישה והחמה. יש פה מלח, שמת פה, לא ראיתי. אני לא נוגע כרגע בשלב הזה במלח, אני אגיד לך גם למה. ניכנס לפה גם קצת אבקת דשי, שדשי, את רוצה שנייה להגיד מה זה? כן, אבקת דשי זה בעצם איזושהי אפליקציה, איזו גרסת האינסטנט לבוניטו. לבוניטו זה אותו גחון של האחות של הטונה שמייבשים אותו, ואז על מקצעה ממש כמו נסורת של עץ, יוצרים מזה שבבים, וזה בסיס להרבה מאוד רוטבים וצירים יפנים. מה, אצל היפנים זה הסיר שלהם, והם עושים אותו, אבל לא מזה, הם עושים אותו ממש מהקומבו והכל, לא? בדרך כלל כן, עם הקומבו, עם הבוניטו, עם השבבים האלה. ואז מטבלים את זה קצת. צנוניות, קצת וקצת טיבול. וזה מקסים. אז פה ההפקה בדיוק. עושה קיצור דרך, לא מושלם כמו האמיתי, אבל עדיין נותנת לנו את האומאמי שאנחנו רוצים לקבל בפה, ועם העצות של הים זה מושלם, ותכף תראי את זה. טוב, בשלב הזה מה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו נוסיף לדבר הזה, רצינו קרימי ספינאץ', אז אנחנו מוסיפים שמנת, וניתן לכל הדבר הזה להתחיל לשתות את השמנת.
להתרכז, ואז נקבל את הקרמיות שאני רוצה, ואנחנו נטבל גם עם האבקה דאשי, שאני אשים ככה, אני אשים כאילו כרגע בשלב הזה את הכמות הזאת, ואני משוגע על תרד עם שמנת וחמא, אני תמיד אוהב אגוז מוסקט, ואני אפילו אוהב אותו בנדיבות. יש כאלה שגם מזה מפחדים, וזה כאילו טעם עוצמתי להם מדי. אתה יודע שתבלינים הייתה סיבה השנייה אחרי אלוהים שאנשים יצאו למלחמה, והאנגלים וההולנדים נלחמו שנים, הקיזו את הדם אחד של השני סביב אגוז מוסקט. למה? כי הם גם החליטו שאגוז המוסקט הוא התשובה לדבר. הבנתי. אבל סבתא שלי המרוקאית, זכרונה לברכה, אמרה לי שמאגוז מוסקט, אם תאכלי הרבה, כאילו אם תאכל הרבה, זה יעשה לך סחרחורת נעימה בראש. בקיצור, זה ממסטל. הבנתי. טוב, תערבבי את זה, ואני אשים קצת פלפל שחור, שזה מסט גם בדברים האלה. גרוס טרי. ושלוקון קטן של מיץ לימון. ועכשיו ניתן את הפרמז'ן פנימה. זה גרנה פדאנה, זה לא פרמזן. הן דומות מאוד בתכונות שלהן והכל, מין החיות. טוב, אנחנו ניתן לזה עכשיו לעבוד בשקט בצד. הביצים, בואו נוציא אותם לקערת מי קרח. אנחנו בסוף, בסוף, בסוף נסגור את כל הדבר הזה עם קצת טונה מושנת. שתתן לנו פה עוד רובד של ים וכוח לכל הדבר הזה, ואני משוגל את המושנים עם כל העניין הזה. זה עכשיו מצטנן, וכשאנחנו נרצה להגיש את זה, אנחנו נוריד את זה שוב ל-30 שניות לתוך המים. כמו שאמרתי, נגזור ונגיש על המנה, ואנחנו יכולים להתכנס לאט לאט לכיוון של לצלחת את כל העניין הזה. אם גם לכם יש מתכון מנצח, מהצד שלו או הצד שלה, שילחו לנו את המתכון שלכם ואולי תוכלו לזכות בפרס מתנת. קיקומן, רוטב סויה אמיתי, יותר מ-300 שנים של מצוינות. אופק אהרוני, תוספות שיער למילוי ולהערכה, למראה שיער טבעי וזוהר. מנות מעולות מתחילות בגבינות של גד. גד תמיד מיוחד. רוסו קפסטון, בציפוי שיש חזק ועמיד לאורך שנים. טאפרוור, כלים לאחסון, הכנה, בישול והגשה. טאפרוור, כלים לחיים. בעצם עישון זאת שיטת שימור עתיקה, אז יש פה גם את השימור, גם את הקופסת שימורים, מה שאומר שבטח אין פה שום חומר משמר. יש לנו פה את הביצים האלומות שהוצאנו מהניילון. אני עוד רוצה להבק אותם, עוד טעם של הצוט. אז אני לוקח את האבקת הצוט המיובשת, ופשוט ממש נותן על הביצה את האבקה הזאת. ואנחנו ניקח פה את הצוט. ג'יקי. אלה פשוט הדיעת הרגע עם חמאה, נכון? לרגע, זאת אומרת, שרינו אותם במים, ופשוט סוואט עדין בחמאה, וזהו, בלי כלום. אבל סתכלי איזה יופי מה זה נותן לנו פה. איזה ג'ונגל פראי של ים, עם הביצה הזאת. עכשיו, ממש ממש טיפה מהגרנה פדאנה, ממש טיפה. על הכל כזה? מגבוה כזה, שרק יצנח כזה יפה. על מי? על הכל? או על כל הסביבה? על הכל. מסתכלי, חיברנו פה. בישול מערבי, עם בישול אסיאתי, עם מצות ממחמורת. איזה עושר. עכשיו... לא, חשבתי על אלמה. הבת שלי מעריצה את מאיר, מעריצה, קטית, זכר צדיקה לברכה, צריך ללכת לאכול בקטית כל הזמן, וזה אז... היא בטח גאה בי עכשיו, שאת נתת לי לעשות משהו בתוך צלחת שלך. גאה לך בלי קשר, הכל טוב. אבל זה עבורך. אז כאילו, תני פה פנס על ה... אני אזניח לך את זה, תני פה פנס. כמובן שאנחנו רוצים שהחלמון כאן יהיה לנו כיפי, והוא חלק מהקרם. ועכשיו אנחנו, יחד עם זה, מתענגים על כל הדבר הזה. וקדימה, בואי. אני רוצה... זה יופי. אני רק רוצה לראות את המבט שלך, שאת ככה... אבל קצת מכל דבר. לא שמנו פה טיפה מלח על הביצה, אוי ואבוי. נראה לי שלא צריך. כן, אני אשם בכל מקרה איזה גרגיר וחצי כזה. לא צריך, זה כל כך טעים ככה. כן? אני גם רוצה עם הטונה גם והכל לראות איך. טעים. יאללה, למנה שלך. קדימה, אני רוצה לראות גם.